ילדים יקבלו זכויות בביטוח הלאומי לאחר שיבדקו ויראו מה רמת התפקוד שלהם. בניגוד למבוגרים שקובעים את אחוזי הנכות שלהם לפי מחלות ולפי כושר עבודה ועוד מספר קריטריונים, אצל ילדים רמת התפקוד היא זו שקובעת. כלומר, ישנם הבדלים די גדולים בין ילדים עם אותם מחלות, וזה נקבע לפי רמת התפקוד שלהם. אצלנו בפרמדיקס יש רופא שהוא רופא שיקום עם התמחות בילדים, עובד בבית חולים לשיקום ילדים, והוא בודק כל מקרה ומקרה לגופו, והוא זה שממליץ על אחוזי הנכות המגיעים לאותו ילד. ומתוך אחוזי הנכות נגזרות כל ההטבות שאותו ילד אמור לקבל, בין אם זה סייעת בגן, בין אם זה סייעת בבית ספר, בין אם זה תו נכה לרכב, וזה יכול להגיע עד כדי הקלות במס להורים.